כשאנחנו נכנסים לסופר לעשות את הקניות השגרתיות, מופעלת עלינו מסכת שלמה של מניפולציות סודיות שנועדו לגרום לנו לקנות עוד ועוד ועוד ועוד. איך בונים את הסופר? כל האמת מאחורי הקלעים. שלום לדיוויד ירקוני, האיש שעוזר לחברות להרוויח הרבה כסף כנראה. שלום וברכה. אז בוא תעזור גם לנו לראות איך אנחנו לא מפסידים כל כך הרבה כסף. אז בואו נתחיל קודם כל בכניסה לסופר. הכניסה לסופר היא תמיד תהיה ממוקמת באמצע של החנות או בצד השמאלי, על מנת שתוכלו באוטומט שלנו לפנות ימינה. למה אנחנו פונים ימינה? 95% מהאוכלוסייה הם ימניים, ותצפיות מראות שאותם 95% מהאוכלוסייה באוטומט שלהם פונים ימינה. אז רק שנבין מה שנקרא את הסחורה פחות אטרקטיבית, וזה בניסוח יפה ומצוחצח, שמים בצד ימין, האטרקטיבית יותר תהיה בצד שמאל? דווקא לא, זה לא העניין של אטרקטיבי, זה עניין למשל של פג תוקף. אנחנו נשים לב שבכניסה לסופר תמיד מצד ימין יהיה את הירקות, פירות, כל הדברים שהתוקף שלהם הוא קצר, התפוגה שלהם מאוד מהירה, צריך מהר להוציא אותם מהמדפים ולמכור אותם החוצה, ולכן צריך שהם יקנו כמה שיותר מהר וכמה שיותר מהם בכלל. ואז זה אומר שאתה פשוט לא מדלג עליהם, אתה ישר פונה ימינה ולוקח ירקות ופירות. נכון, ומה קורה בדרך כלל? זה הקניות הראשונות שהן בתחתית של העגלה, ואז אנחנו מתחילים להמיס עליהם את כל הקניות האחרות, והעגבניות נהיות קווץ' והמלפפונים נהיים מאוחים, וחבל. אז מה אתה אומר? לקחת את העגלה, ללכת דוח לקצה השני של הסופר, ואז להתחיל לפי הסדר שלנו? אני אומר בכלל, תמיד להתחיל מצד שמאל, כי שם נמצאים הדברים הפחות דחופים למחירה. בואו נתחיל בצד שמאל, נהפוך את כל הסדר של הקניות, ואת הדברים המאיחים והפריחים נשאיר למעלה בעגלה, שזה מה שקורה בדרך כלל בצד ימין של הסופר. גלה לנו עוד סוד, לדוגמה על הקופות. לפני שנגיע לקופות, בואו נשאר עוד שנייה בירקות. אוקיי. תאורה. תאורה. התאורה במחלקת ירקות ופירות היא תאורה מיוחדת, שגורמת לכל להיראות צבעוני, יפה. מה, זו תאורה שונה מהפלורסנט הרגיל שנמצא בסופר? לחלוטין כן. זו תאורה מיוחדת שנועדה לגרום לירקות ולפירות לראות הרבה יותר טריים ממה שהם באמת. אז אני קונה את העגבניות, חוזרת איתם הביתה ופתאום מגלה שהן לא כאלה אדומות, הן יותר ירקרקות. עזבי העגבניות, הבננות. אני קונה לילדה הבננות, אני צריכה להכין לכל יום בוקר פירות. אני מסתכלת על הבננה בסופר צהובה ויפה, מגיעה הביתה ירוקה ונוראית. תעשו את זה בהמשך הסופר, אל תגיעו הביתה. תעשו את זה לפני שאתם מגיעות הביתה. שם משתנה ומתחלפת התאורה. לגמרי. אז מה קורה עם הקופות בכל זאת? זה מאוד מעניין אותי. הקופות בחנויות שמתוכננות נכון, מקומות בצדה השמאלי של החנות. נכון, נכון. כדי שהטריטוריה של הכניסה שלכם תהיה בטריטוריה הימנית, ואתם ביציאה החוצה תהיו בצד שמאל ותראו את הקופות. אם הקופות יהיו בצד ימין, הם גם יעבו מכשול פיזי. למסלול שלנו, וגם מחסום פסיכולוגי, כי שם אנחנו משאירים כסף. אז הקופות תמיד יהיו בסוף המסלול, שזה אומר בצד שמאל. ואז מתנהל סיפור שלהם גם סביב קו הקופות. ברור. איפה שנקרא מוצרי קו קופה. כן. כל הדברים הקטנטנים שאתה... מסטיקים, סכיני גילוח. מסטיקים, סכיני גילוח, בקבוקי שתייה, שוקולדים, ביצי קינדר, דברים קולה. דברים שהילדים שאיתנו בעגלה חוטפים ואי אפשר להגיד להם לא, כי בזמן המתנה ארוך. לגמרי, וזה לא מעמיס לנו את העגלה, כי זה מוצרים קטנים, ובתחושה הפסיכולוגית שלנו זה גם לא מעמיס על הארנק. אבל הם יקרים, הם יקרים. אז בוא נעשה קצת יקרים. סדר דיוויד בכל האינפורמציה שככה נתת לסיכום, לנו עכשיו. בדיוק. מה אנחנו צריכים לדעת? אנחנו צריכים לדעת שבאוטומט שלנו אנחנו נכנסים ימינה. ואנחנו צריכים קצת להתנגד לאוטומט הזה, ולהתחיל את המסלול ולהפוך אותו וללכת שמאלה. Okay. שהירקות יהיו תמיד מימין לכניסה, ולכן אנחנו צריכים לשים לב לזה. נכון, לגמרי. גם אם מבצעים הם בימין לכניסה, והדברים שרוצים לדחוף אותם באופן עקרוני החוצה מהחנות. אוקיי, והקופות תמיד בצד שמאל, והמוצרים הקטנים ליד הקופה, ומכל הדברים האלה צריך להיזהר, ויש עוד המון מלכודות שאתה תשוב ותספר לנו עליהן? לגמרי. אנחנו נחכה לשמוע. בכיף. תודה רבה לך.